דברים שהכנסייה הנוצרית אומרת לכם, הנה הסרט הראשון. הנוצרים מספרים לכם שישו הלך על המים בכנרת, אבל זה לא נכון. ישו היה שמן מאוד, והתבייש לצאת מהבית. לא כל שכן, ללכת עם בגד ים לכנרת. הנוצרים מציירים לכם את ישו ככה, אבל האיורים האלה רחוקים מהמציאות. בגלל ההתמכרות שלו ללחם הקודש, מגיל 3, ישו היה בשומרי משקל. ככה הוא היה נראה, אילו היה מגיע לגיל 40. אם הם לא היו מכחישים את השואה, מה שאנחנו עושים כאן עכשיו מדי ערב, אנחנו מכחישים כל מיני דברים שהכנסייה הנוצרית אומרת לכם. תזכור, אתמול הכחשנו את זה שישו הלך על המים. נכון. הנה הסרט השני. הנוצרים מספרים לכם שמריה, אמו של ישו, הייתה בתולה. אבל זה לא נכון. ההוכחה לכך היא פשוטה. כשיוחנן המטביל היה תוקע לה במפתיע שתי אצבעות במותניים, מריה לא הייתה קופצת. חוץ מזה, אם מריה באמת הייתה בתולה, היא לא הייתה מציגה צעצועי מין חדשים בתוכנית הלילה של יוספוס פלביוס. האמת היא שבגיל 15, מריה נכנסה להיריון מחבר לכיתה, והוריה רצו למסור אותה למנזר. אבל היות שישו עוד לא נולד, ולא הייתה נצרות, לא היה גם מנזר. והוריה של מריה השאירו אותה במגרש כדורגל. הייתה מריה לילה סוער במלון עם נבחרת כנען. אל תאמינו לה,